אנו יכולים לחולל שינוי בחייהם של בני הנוער. שימוש בסמים ואלכוהול הוא נושא מהותי לחייהם, וניתן להילחם בו בעזרת אמצעים חווייתיים. מכורים לחיים היא חוויה משנת חיים, העוסקת בהעצמתם של הצעירים. הניסיון הוכיח שהצגת הסיכונים בצריכת סמים ואלכוהול, תוך הצגת חלופות טובות יותר למציאת עושר אמיתי, יכולים לעזור להם לקבל את ההחלטות הנכונות. אנו משתמשים בטכנולוגיות רב-חושיות, שלטים אינטראקטיביים, מערכת שמע היקפית ובהקרנה תלת-ממדית על מנת להציג עובדות ותרחישים מהחיים. השפעת התוכנית על השינוי בכוונתם ההתנהגותית של התלמידים נמדדת לאורך זמן ומוכיחה כי המלחמה בסמים ואלכוהול היא ברת סיכוי. לקבלת מידע נוסף, בקרו באתר האינטרנט שלנו. מכורים לחיים, תוכנית נוספת מבית היוצר של חוויות משנות חיים.